אהלן חברים, היום נדבר על האורן. בארץ ניתן למצוא מספר מינים של אורן. בפוסט המצורף נתתי הסבר קצר להבדל בין המינים השונים. זהו אורן קפריסאי. אלו המחטים, העלים שלו. אפשר לראות שהאצטרובלים מסודרים במאונח לענף עליהם הם גדלים. האורן משמש להמון המון שימושים שונים. אפשר לאכול את הצנוברים, אפשר להכין ממנו שמן אתרי. יש המשתמשים בשרף וכמובן בעץ עצמו לבערה. אבל אנחנו נדבר רגע על העלים. את העלים ניתן למצוא כל השנה, וגם אפשר להשתמש ממינים שונים של אורן. מה עושים עם עלי האורן, עם המחטים? אפשר להכין מהם חליטה, והיא מלאה בויטמין C, וזה ממש ממש מומלץ לשתות ממנה עכשיו, כאשר מתחילה תקופת המחלות. רית הרץ מספרת שהיא מכינה שמנת בארומות של אורנים בעזרת המחטים האלו. וביוון בכלל מטבלים איתם יין לבן. מצאתם בסרטון הזה ערך? שתפו אותו עם אחרים.